אז זו תמונה שגיליתי במקרה לפני 4 שנים, כשהייתי צריך להביא תמונת ילדות לאיזה, נראה לי זה היה משהו של פסיכודרמה, עם חוג תיאטרון כזה, סדנת פסיכודרמה, ובמקרה גיליתי אותה באיזה אלבום ישן. אני נמצא בין זרועותיו של פלסטיני מבוגר, אמא שלי טוענת שזה צולם בטיול משפחתי בעיר העתיקה בירושלים, היא אומרת שאני יזמתי את הסיטואציה, שהייתה לי נטייה לפנות לאנשים מבוגרים ולאמץ אותם בתור סבא שמעולם לא היה לי, לא יודע. זו תמונה שיכולה לספר כל מיני סיפורים, מסיפור של יחסי כוח ופולקלוריזציה אוריינטליסטית של הכיבוש, ועד סיפור של משהו חוצה גבולות, אתם יודעים, של איזשהו מפגש אנושי. אני הפעם אתמקד באזורים היותר מורכבים של האופן שבו הילד הזה שבגר עם השנים רואה את האחר הפלסטיני. לפני שנגיע לשם אני רק אוסיף שכשבגרתי המפגש עם האחר הפלסטיני העסיק אותי לא מעט, גם כמשתתף וכפרקטיקן בשדה של הדיאלוג, תודות לנווה, וגם כחוקר, תודות ליפעת ולצבי שהנחו אותי בדוקטורט, אבל מספיק לדבר על עצמי. אז השדה שאני מדבר עליו הוא השדה של קבוצות דיאלוג בין יהודים ופלסטינים בישראל, מה שאנחנו מכנים מפגשי יהודים ערבים, שדה שהוא, אני לא מחדש כאן למי שמצוי בעולם של הדיאלוג, שהוא מיקרוקוסמוס שמציף ומחדד את המנגנונים של הסכסוך ושל היחסים בין יהודים ופלסטינים בישראל, ולכן תמיד מעניין לבחון תופעות גם דרך הדינמיקה של קבוצות הדיאלוג האלו. אז מה שהביא אותי לעסוק בשדה הזה של הדיאלוג הבין קבוצתי, גם בדוקטורט, שאמרתי, עשיתי בהנחייתם של יפעת וצבי, וגם אחריו וגם לפניו, אנחנו לא נתעכם על מחקר הדוקטורט. המחקר שלי הוא מחקר איכותני, אני רק אציין את זה, שהתבסס על רעיונות עומק ותצפיות בסדנאות של מפגש יהודי פלסטיני. אני בהמשך פרזנטציה אביא כמה ציטוטים מתוך הרעיונות או מתוך הסדנאות שבהן צפיתי. ההתמקדות היא בצד היהודי שמעורב בדיאלוג, בחוויה ובנקודת המבט שלו על עצמו, על האינטראקציה הבין קבוצתית ועל האחר הפלסטיני. שבהקשר של ההרצאה הספציפית הזאת, המוקד הוא באופן שבו היהודים במפגש מתייחסים לפלסטינים וחווים את היחס של הפלסטינים אליהם במתח שבין דה-לגיטימציה והכרה. אז נשאלת השאלה למה, למה להתמקד ביהודים? אז יש לי שלושה נימוקים. א', האסימטריה ביחסי הכוח הופכת את סוגיית יחסם של יהודים לפלסטינים והדה-לגיטימציה שהם, אנחנו, עושים או לא עושים לאחר הפלסטיני, לסוגיה שראוי שתעמוד במוקד, גם אם שאלות של הכרה או של דה-לגיטימציה יש מכל הצדדים לכל הצדדים, ונדמה לי שהלל דיבר בבוקר על כך שהכרה היא עניין הדדי, בכל זאת נכון גם להפנות זרקור למקום האסימטרי הזה של יחסה של קבוצת הרוב או הקבוצה גבוהת הסטטוס והכוח בקבוצה אחרת. האסימטריה היא גם במידת ההיכרות של כל צד עם עולמו ושפתו של האחר, מה שאומנם לא מבטל את האחרות שלנו היהודים בעיניו של המיעוט הפלסטיני בישראל, אבל אולי מעמעם אותה קצת. ודבר אחרון, אני יהודי ויש לי יותר כלים ו לגיטימציה בעיני עצמי לנסות ולהבין מה עובר על היהודים במפגש הבין קבוצתי.
אז זהו, אז אני אתמקד כאן בשאלות של הכרה ודלגיטימציה של יהודים כלפי פלסטינים במפגשי הדיאלוג הבין קבוצתי, ועל זה אפשר לבוא ולהגיד מה, דווקא שם אתה הולך לחפש גילויים של דלגיטימציה כלפי פלסטינים, אצל יהודים שמתייצבים לדיאלוג, אין מספיק קבוצות אחרות בחברה היהודית ישראלית שדלגיטימציה היא עניין הרבה יותר רלוונטי בקרבן. אז כן, אני מתמקד ביהודים שמשתתפים במפגשי דיאלוג עם פלסטינים בישראל, ויותר מזה ביהודים שמעורבים באופן מתמשך, חלקם הגדול כמנחים בדיאלוג יהודי פלסטיני, כי מעניין לחפש את המקומות של דלגיטימציה לאחר דווקא בתוכנו. אז בדקות הבאות אני אציג כמה תמות של מתח בין דלגיטימציה להכרה שמשתתפים יהודים בדיאלוג חווים ביחסם לבני השיח הפלסטיני. חלק מהתמות האלו אני אגן, כמו שאמרתי, באמצעות ציטוטים מסדנאות דיאלוג או מרעיונות עם משתתפים יהודים בסדנאות, וחלק מהתמות תדברנה בעד עצמן בלי ציטוטים תומכים. אז הנה תמה שלא מלווה בציטוט, מדברת בעד עצמה. אולי התמה הכי טריוויאלית והראשונה שקופצת לתודעה, כן, יש או אין עם פלסטיני, והאם לגיטימי שהערבים אזרחי ישראל יחזיקו בזהות פלסטינית. לכאורה מצב בינארי, או שאני עדיין לא שם כיהודי, וחש דלגיטימציה ביחס לזהות הפלסטינית, או שאני כבר שם, למדתי שלא אומרים ערבים ישראלים, לפלסטינים אזרחי ישראל, ואני מכיר הכרה מלאה בזהות הפלסטינית בכלל, ובזו של הפלסטינים אזרחי ישראל בפרט. אבל רובנו נמצאים איפשהו בתווך שבין שני הכתבים, והיהודים שבינינו הם מוזמנים לחשוב קצת על ההקשרים שבהם סמלי הזהות הפלסטינית כן מפריעים לנו. מתי אנחנו מרגישים שמנופפים לנו בהם קצת יותר מדי מול העיניים? מתי אנחנו מרגישים שהדגשת הזהות הפלסטינית גם מבטאת איזושהי דלגיטימציה או ביטול של הזהות שלנו כיהודים ישראלים, של חלקנו כציונים? אז זה משהו שהוא מאוד נוכח במפגשי הדיאלוג, אבל שוב, אני מתייחס למפגשי הדיאלוג כמיקרוקוסמוס, אז גם מי שלא משתתף בדיאלוג מוזמן לחשוב על זה. עוד מתח טריוויאלי לכאורה, הוא המתח בין דלגיטימציה להכרה בתרבותו של האחר הפלסטיני. אז רובנו סובלנים ופלורליסטים עם גישה נרטיבית ומינון כזה או אחר של פוסט-מודרניזם בראיית העולם שלנו, ונחשפנו לפנון ולסעיד ולביקורת פוסט-קולוניאלית על תסביך העליונות של האדם הלבן, ואנחנו מודעים לעצמנו בהיבטים האלה, ובכל זאת, מה לעשות כשממדים בתרבותו של האחר נראים לי לא לגיטימיים, כי הם פוגעניים, כי הם מאיימים עליי. אז אמרתי שבחלק מהתמות כן יוצג ציטוט, זה נקרא. מתוך רעיון היא משתתפת יהודייה, פעילה חברתית שמעורבת בדיאלוג יהודי פלסטיני מתמשך, כמובן שכל השמות שונו, הם שמות בדויים. היית רוצה שישאר כאן שלטון יהודי? שירי. זה מין שאלות כאלה שאני קצת כמו בתיכון, אני לא יודעת להתעסק איתם. אני כן, הייתי רוצה, במצב הכי טוב, הייתי רוצה שישאר פה שלטון יהודי. אני חושבת שלי יהיה יותר קל בשלטון יהודי. אני חיה בזוגיות חד מינית, ואני יודעת שהתרבות הערבית הרבה יותר מסורתית מהתרבות היהודית. אני לא יודעת אם זה יהיה לי טוב. כאילו לקחתי קצת רחוק את העניין הזה, את מה שהיא אומרת, לקרוא לזה דלגיטימציה לתרבותו של האחר, סך הכל מה אני רוצה ממנה. אפשר להבין את החששות שלה, גם אישה, גם חיה בזוגיות חד מינית, קצת קשה להתווכח עם החששות האלה, בין זה ובין
דה-לגיטימציה לתרבות של האחר יש מרחק, ובאמת אני לא מתווכח עם החששות ולא עם העדפות שלה, אבל דווקא בגלל שאני לא יכול לבקר אותה ולא כל כך יודע איפה למקם אותה במפה הרב-ממדית של יחסי הכוח, היא גם יהודיה אבל היא גם אישה וגם... אז דווקא בגלל זה אני חושב הציטוט הזה מעלה שאלות על המשחק הזה שבין הגמוניה תרבותית ופוליטית ועל המגבלה המבנית של הליברליזם שלא יכול שלא להיות מאוים על ידי כל מה שלא הוא, כי כמעט בהגדרה מה שלא ליברלי הוא כאילו תוקפני או מאיים או לא סובלני כלפי מה שכן, ואז מה אני כליברל עושה מול זה. אז זה בהחלט מתח שקיים, ואני עבור לעוד נקודות, עוד מתחים. יש כאן שתי נקודות שהן שונות, אבל מאוד קשורות זו לזו. 5 דקות. בלגיטימציה לערעור על סדרי הכוח, ולפעמים אפילו לזקיפת קומה ויציאה מחוץ למשבצת, זה קיים בכל מיני הקשרים. ראיתי את זה בשבועות האחרונים בחלק מהתגובות לשתי הצעירות שנחשפו בפייסבוק אחרי הטרדה מינית באוניברסיטה ובצבא, כאילו קצת יצאו מחוץ למשבצת, זה בסדר להתלונן אבל ככה לחייך, כן, שמעתי תגובות על כמה היא מחייכת, היא מחייכת יותר מדי בדיאלוג היהודי-פלסטיני זה מאוד נוכח, גם בנוגע לסמכות, למשל סוגיה ידועה במפגשים, זה הקושי שיש לפעמים למשתתפים יהודים לקבל את הסמכות של מנחה פלסטיני בקבוצה, רואי הנהונים. זה כמובן קיים גם בהקשר לביטויים של כוח מהצד הפלסטיני, מה שמתקשר הרבה פעמים לדה-לגיטימציה, להתנהגויות ותכנים שעשויים להתפרש כאלימים. מה שמעלה את השאלה, איך מגדירים ומי מגדיר מעלים. אז הנה קטע מסדנת דיאלוג שאולי ממחיש את הנקודה. שוב, זה סדנאות שהשתתפו בהן אנשים בוגרים שמשתתפים באופן מתמשך, חלקם הגדול מנחים של קבוצות דיאלוג, סדנאות מאוד מאוד מתקדמות. עומר, זה סדנה שהתקיימה ב-2009, בזמן עופרת יצוקה או מיד אחרי. אני באתי לכאן למפגש בתחושה של ניצחון, למרות שמפציצים את עזה. תחושה של ניצחון ברמה האישית וגם ברמה של הזהות שלי כפלסטיני. וזה השתלב אחד בשני גם בתקופה של המלחמה על עזה וירושלים, שגם זה מוקד של קונפליקט. אבי, שתקף יהודי, העניין הזה של הניצחון, אני שומע את עומר מדבר על ניצחון ואני מתכווץ. אולי הם מרגישים ניצחון, אני מרגיש שאני רק מפסיד פה כל הזמן. אז אומרים פה ניצחון, אני לא יודע על איזה ניצחון מדובר. אני שומע שמדברים על ניצחון והפסד, אז אני מרגיש שכבר אין לי מי לדבר. כי מה זה ניצחון? מה? אני כבר לא מבין איזה ניצחון, על איזה ניצחון אפשר לדבר פה. אולי זה הניצחון שאנחנו כבר כל כך נתייאש ממה שקורה פה ושנעזוב פשוט. ואז כן, אז ניצחתם. אני לא יודע אם זה נקרא ניצחון או לא. אוקיי? וואו. אוקיי, אני רץ. אפשר להבין את ההתכווצות של אבי כסלידה מכוחנות באשר היא, שהייתה מופנית גם ליהודי שהיה מדבר על תחושה של ניצחון, אבל אי אפשר להתעלם מזה שהיא הופנתה לפלסטיני. בזמן שמפציצים את עזה, ושיש פה שאלות שהן גם תרבותיות וגם פוליטיות לגבי מה מבחין בין אלימות למיליטנטיות, לכוחנות, לגאווה או לזקיפת קומה, ומה לגיטימי ומה פחות לגיטימי. אני אזכיר במילה עוד תמה שבשבילה אני קצת מותח את גבולות השדה הזה של השדה הסמנטי של הכרה ודלגיטימציה, כי אני חושב שפחד לכאורה מה בינו לבין דלגיטימציה או הכרה, אני חושב שהרבה מאוד בינו לבין דלגיטימציה והכרה. שוב, מי שמצוי בדיאלוג יודע שהפחד של
הפחד של היהודים הוא מוטיב מאוד מרכזי בדיאלוג הזה. אני אוותר על הציטוט בגלל קוצר הזמן, אני רק מדבר, בציטוט הזה הוא מדבר, פשוט הוא פוגש את הפחד שלו מערבים, מישהו שהוא חשב שהוא מעבר לדבר הזה ומעל הדבר הזה, ובסופו של דבר מגלה שהוא לא מעבר לזה, שהפחד מערבים מצוי בו. כאילו מתקבלת תמונה מאוד נוסף, מאוד מדכאת, שגם בארזים נפלה השלבת, האנשים שבאמת מקדישים את עצמם לדיאלוג מתמשך עם פלסטינים, ושאנשים יותר מקבלים מהם לא תמצאו, מצויים כל המתחים האלה. אני חושב שמה שמעודד זה שהדיאלוג, קודם כל המתחים האלה הם והמקומות שבהם אנחנו גם חשים דה-לגיטימציה כלפי האחר, כולנו, לא רק יהודים כלפי פלסטינים, כי כנראה האחרות היא אחרות, אבל גם דיאלוג הוא דיאלוג, והוא מאפשר, אם ראיה דיברה על האקטינג אאוט לפני שני סשנים, אז אני חושב שהדיאלוג גם מאפשר את ה-working through, את העיבוד ואת הטרנספורמציה של, של מתחים כאלו, של בין דה-לגיטימציה להכרה, יותר ויותר לכיוון ההכרה. המחקר שתשמעו עליו היום הוא עבודת התזה שלי, שבהנחייתה של פרופסור יפעת מעוז ואסתר שרי ניומן, והוא עוסק בתפקיד המדיה באזורי סכסוך היקש. המחקר מתמקד באחד השכונות הפלסטינית בירושלים, ובעיקר בשכונת העיסאוויה. שכונת העיסאוויה. בהמשך אני אתן רקע גם על שכונה למי שלא מכיר. מטרות המחקר הן לבחון את תפקיד המדיה החברתיים בקרב קהילות מוחלשות במסגרת הסכסוך הפלסטיני-ישראלי. גם לבחון כיצד עמוד פייסבוק היווה פלטפורמה לבניית סולידריות ובניית קהילה בזמן סגר. המחקר נשאר על שלושה שדות ידע מרכזיים. הסכסוך הישראלי-פלסטיני משתייך לקטגוריה של סכסוכים היקשים. אלו סכסוכים שנמשכים לזמן רב ונתפסים כבלתי פתירים. הסכסוך עומד כמעט תמיד... אני אנסה. סבבה. זה רק הלחץ של הזמן. הסכסוך עומד כמעט תמיד במרכז סדר היום התקשורתי ומעצב את ההיגיון ואת תפיסת העולם של החברות המעורבות פה. אחד המקורות המהווים אמצעי הפצה המשמעותי היום היא רשת האינטרנט ואתרי המדיה החברתיים. דרכם אזרחים וקבוצות פוליטיות שונות יכולים לתת ביטוי לדעותיהם ולהיחשף למגוון רחב של אינפורמציה. זהו חלק מתהליך אותו חיני קסטלס בשם Mass Self-Communication, המאפשר ליחיד לצבור כוח מול אמצעי התקשורת המהווים שיקוף של מערך הכוחות הפוליטיים, ועל ידי כך לערער את יציבותם ומעמדם של כוחות אלו. החדירה של המדיה חדשים, ובפרט אתרי המדיה החברתיים, בעולם הערבי הפכה משמעותית בקרב תנועות המחאה במדינות כמו טוניס ומצרים. אולם ברור כי לא ניתן להסביר אירועים אלו על ידי גורם זה בלבד. הרשתות החברתיות מאפשרות נגישות וזרימת ידע לציבור רחב יותר, כמו גם תיווך של אירועים פוליטיים שונים, ביניהם אירועי מחאה, אך כפי שוולספלד, שפר וסגב הראו, לסביבה הפוליטית יש השפעה מהותית על האירועים. הם טוענים כי מחאות נולדות קודם מאי יציבות פוליטית ולא מהמדיה החברתיים. הסביבה הפוליטית, לטענתם, משפיעה על היכולת של האזרחים לגשת לרשתות החברתיות. הסביבה הפוליטית משפיעה, אם השלטון הוא פחות דמוקרטי, יש גישה פחותה לרשתות החברתיות עד כדי אי גישה. במקרה של החברה הפלסטינית, אחד המאמרים שאני מתבסס עליו כשדה ידע מרכזי הינו המאמר שנכתב במסגרת הדוקטורט של מאיה דפריז ממחלקת התקשורת, והצטרפתי אליו כתבת נוספת גם בהנחייתה של פרופסור יפעת מעוז. התעסק בתפקיד המדיה החברתיים בקרב קבוצות מוחלשות באזורי קונפלקט, מקרה הבוחן של הפלסטינים בירושלים. המאמר דן באופנים בהם פלסטינים תושבי ירושלים המצויים במצב של שוליות כפולה, פוליטית ואתנית, כי קהילה מוחלשת ללא מוסדות רשמיים השתמשו בפלטפורמה של פייסבוק לבנייה וחיזוק הסולידריות עם תושבי עזה
במהלך צוק איתן, ולהנעת השתתפות ופעילות פוליטית במסגרת הסכסוך האסימטרי עם ישראל. בשלושת המרכזיות שעלו מהמחקר, בניית סולידריות והפעת מחאה עם המשפחות בעזה, עדות השתתפות מקוונת וקריאה להתנגדות. המחקר הנוכחי מתמקד בדיוק ברשת החברתית הפייסבוק, ומבקש להתמקד באחד השכונות הפלסטיניות בירושלים, עליה אין מספיק מחקר בהקשר זה. המחקר נשען על התיאוריה המעוגנת בשדה, העמוד שנבחר לניתוח הוא קריית עיסאוויה, שכונת עיסאוויה, אשר המטרה העיקרית שלו היא לפרסם אירועים וחדשות על השכונה והתושבים, עם 15,164 לייקים ו-3,598 אנשים שמדברים עליו. זה מספר שהפייסבוק מציג של אנשים, של כמות הפעמים שאנשים מראים השתתפות והשתתפות פעילה בעמוד, כמו שיתוף, לייק ותגובות. לפני שנדבר על עמוד הפייסבוק עצמו, אני רוצה שנתעכב טיפה על שדה המחקר אשר למעשה מורכב משני שדות מחקר אופליין ואונליין. זאת משום שתהליכים המתקיימים באינטרנט ואתרי מדיה חברתיים לא פועלים במותק מהמצב הפוליטי הקיים ומהמציאות הקיימת. קצת רקע על ירושלים המזרחית. היא מוגדרת כשטח סופח לישראל לאחר מלחמת 67, וכוללת העיר העתיקה ועוד 28 כפרים שהיו עד אז תחת שליטה ירדנית. למעשה, כל השטח בין הקו הירוק לקו הכחול שאנחנו רואים במפה, מהווה את ירושלים המזרחית. בחלק זה חיים כ-372,000 תושבים, פלסטינים בעלי מעמד של תושבות קבע ישראלית, אשר לא מקנה להם זכות להצביע לכנסת או לשאת דרכון ישראלי. הפלסטינים בירושלים מבודדים משאר הפלסטינים בישראל ובגדה המערבית על ידי מחסומים ג'יופוליטיים, והם נמצאים תחת שלטון ישראלי. מדובר על אוכלוסייה ענייה מאוד, כאשר 78.4% מהמשפחות בירושלים המזרחית נמצאים מתחת לקו העוני. זוהי קבוצה נמצאת במצב של שוליות כפולה במסגרת הסכסוך הישראלי-פלסטיני האסימטרי, מבחינה אתנית ומבחינה לאומית. מושג זה מסייע לנו להבין את המעמד של תושבי שכונת עיסאוויה, שהם חלק מירושלים. המצב הזה לא תמיד היה ככה. הלל כהן מדבר בספרו כיכר השוק ריקה, על הדרדרות של החברה האזרחית בירושלים, שקרתה בשל הניתוק הפלסטיני כלכלי תרבותי של ירושלים מהגדה המערבית. כיום בירושלים המזרחית כמעט ואין מוסדות המייצגים את הרשות הפלסטינית ואת הזהות הפלסטינית באופן גלוי, ורובם נסגרו או העתיקו את מקומם אל מחוץ לגבול המוניציפלי של ירושלים, של העיר. קצת רקע על שכונת עיסאוויה שאני מתמקדת בה. היא ממוקמת על המדרון המזרחי של הר הצופים, צמוד לבית החולים ההדסה. בשכונה חיים כ-15,500 תושבים. השכונה מנותקת משכונות פלסטיניות אחרות, והיא חלואה בין מוסדות שכונות ומזמי פיתוח ישראלים המקבילים את התפתחותה, כמו קמפוס האוניברסיטה העברית, בית חולים הדסה, שכונת גבעת שפירה, גבעת צרפתית, כביש מספר 1 ארצי, כביש הטבעת המזרחי בראש הגבעה, הגבול המוניציפלי של ירושלים ושני בסיסים צבאיים. התקופה שאני חוקרת אותה היא תקופת הסגר האחרונה שהייתה בשכונת עיסאוויה. אני אתן קצת גם רקע על הסגר, על תקופת הסגר. מאז יום רביעי בלילה 22 לאוקטובר 2014 נסגרה כליל וברציפות למשך כל שעות היממה הכניסה הראשית לשכונה מכיוון הגבעה הצרפתית. מדובר בדרך הגישה העיקרית לתוך השכונה ואל מחוץ לה, המשמשת בין היתר את התושבים בדרכם לעבודה, וכן למעלה מ-2,000 תלמידים היוצאים ללמוד מחוץ לשכונה מדי יום. מלבד דרך ראשית זו, גם היציאה הנוספת מכיוון האוניברסיטה העברית בסמוך לקפה ארומה נסגרה למעבר כלי רכב, ובתקופה הזאת גם למעבר הולכי רגל. בנוסף, נחסמה גם דרך האפר הסמוכה לתחנת הדלק דור אלון בחלק הדרום-מזרחי של השכונה. הדבר מותיר את השכונה עם דרך גישה יחידה, עמוסה וקטנה בדרום-מזרח השכונה, לכיוון כביש מעלה אדומים, המאלצת את התושבים לבצע עיקוף ארוך כדי להגיע ליעדם.
בחלק מהמקרים מבטרים התושבים על יציאה מהשכונה. עכשיו אעבור לדבר על שדה המחקר האונליין. עמוד הפייסבוק נוסד על ידי 4 תושבי שכונת עיסאוויה. העמוד הוגדר על ידי מנהליו כעמוד חדשות פלסטיני ירושלמי שכונתי, אשר המטרה העיקרית שלו היא לפרסם אירועים וחדשות על השכונה והתושבים, ומבקש להעביר תמונת מצב על מה שקורה בתוך השכונה. בנוסף, להשמיע את הקולות המודרים שלא נשמעים, במיוחד שכמעט רוב מה שקורה בתוך השכונה לא מגיע לתקשורת. 85.7% מהעוקבים אחר העמוד מגיעים מישראל, אשר העיר הפופולרית ביותר ממנה מגיעים העוקבים היא ירושלים. 8.1% של עוקבים מגיע משטחי הרשות הפלסטינית, ושאר העוקבים מגיעים ממדינות ערב אחרות. מתוך העמוד בחרנו את התאריכים הבאים, מ-22 לאוקטובר עד 13 לנובמבר, בהם הכניסות הראשיות של השכונה היו סגורות על ידי המשטרה. בחירת מועד הדגימה נעשתה במכוון, משום שבימים אלו שמנו לב כי הייתה פעילות מוגבלת בפייסבוק מצד המנהלים והעוקבים, וגם בסביבה שמחוץ לפייסבוק באופליין, כמו צעדות, הפגנות. בסך הכל נאספו 79 פוסטים שקיבלו 7,819 לייקים ו-256 תגובות. הפוסטים נאספו על ידי תוכנת צילום מסך המאפשרת לצלם 24 שעות במלאות של פעילות בעמוד הפייסבוק. כך כל תאריך צולם במלואו ואפשר לנו לראות מהלך של יום שלם בעמוד. הצילום נעשה כל יום לאורך כל התקופה. את הפוסטים נותחו ניתוח עומק איכותני תמטי, בו כל פוסט הווה יחידת ניתוח נפרדת. הקטגוריות השונות שעלו מתוך הניתוח הוחדו לשתי תמות מרכזיות: בניית סולידריות פנימית, בניית סולידריות חיצונית. הממצאים מצביעים על כך שהעמוד אכן עומד במטרתו להוות עמוד אירועים וחדשות פלסטיני, המתמקד ומדווח על מה שקורה בשכונה, ואף יותר מכך כפי שנראה מיד. התמה הראשונה עוסקת בבניית סולידריות וקריאה לתמיכה בתושבי שכונת עיסאוויה. תמה זו מתבססת על מספר מנגונים המשמשים לקריאת, בניית וחיזוק סולידריות פנימית בקרב התושבים. המנגנון הראשון והבולט ביותר בביטוי ובניית סולידריות פנימית בקרב תושבי שכונת עיסאוויה הינו הכרזה וקריאה לתושבים להשתתף בפעולות של הזדהות ומחאה, כמו למשל קריאה להשתתף במחאה נגד סגירת הכניסות, כמו שמופיע בציטוט שלהלן המכריז על שבידה בכל בתי הספר בשכונת עיסאוויה. ועדת ההורים וועדת המעקב החליטו להשבית את בתי הספר כפעולת מחאה נגד סגירת כל הכניסות של השכונה. בשל חוסר הערוצים הממסדיים למנף סולידריות דרכם, פלסטינים מעיסאוויה השתמשו בפייסבוק כפלטפורמה לארגן ולקרות לתושבים להשתתף בפעולות המביעות סולידריות עם התושבים בעיסאוויה. דחוף קריאת מצוקה למשפחות השכונה והרחובות והחופשים שיכולים ללכת לשכונת מחמוד, אזור בשכונת עיסאוויה. המשפחות נחנקות מפצצות הגז שנורו על ידי כוחות הכיבוש. אגודת איחוד החופשים הערבים מבקשים עזרה ותמיכה לשכונת מחמוד. ברוב התגובות לפוסט זה אנשים הביעו תקווה כי תושבי עיסאוויה יהיו מגונים. אלוהים יהיה אתכם ויגן עליכם ולא יפגע בכם. אלוהים תעזור להם, אלוהים תעזור להם, אלוהים יגן עליהם ויהיה לידם. מספר פוסטים כגון זה מתמקדים בהבעת הכרת תודה וכבוד כלפי מי שהתנדב לסייע לתושבי השכונה. מתנדבים מאגודת איחוד החופשים הערבים מעיסאוויה ומתנדבים אחרים מחוץ לשכונה מסקרים את העימותים בתוך השכונה ועוזרים לילדי השכונה לאחר חזרתם מבית הספר כי לא יכולו להגיע לבית הספר שלהם. אלוהים תשמור את צערי השכונה, זה גם בא לידי ביטוי בתגובות. כל הכבוד, כל הכבוד לאגודת איחוד החופשים הערבים, אתם התפארת של מולדת זו. מנגנון נוסף לבניית סולידריות פנימית בקרב תושבי שכונת עיסאוויה משתקף באחד מתפקידיו של עמוד הפייסבוק, כמקור לקבלת עדכונים לגבי המצב בשכונת עיסאוויה והאזור, על עימותים ועוד. אולי שמה שיותר מעניין שפלטפורמה זו משמשת גם כדי להעביר מידע שימושי, למשל להזהיר את התושבים על כניסות כוחות ישראלים לתוך השכונה, על התקפות של תושבי השכונה על ידי ישראלים. לפי כך, העמוד שואף למלא את תפקידו של המשגיח, השומר, על עוקביו. כוחות הכיבוש תקפו את הילדים עם גז הפלפל בכניסה של השכונה.
כוחות הכיבוש נכנסו לשכונה עכשיו, משפחותינו הנכבדות, בבקשה תסגרו את החלונות והדלתות ותיזהרו. אוקיי. הציטוטים שהבאתי מראים את הדרכים שבהן פלטפורמת הפייסבוק משמשת ככלי ליצירת וחיזוק סולידריות פנימית בקרב תושבי עיסאוויה. הניתוח שלנו חושף גם איך ערוץ מדיה חברתית וזה משמש למעשה לארגון פעולה קולקטיבית. הפייסבוק משמש כמנגנון חלופי למינוף מעשה סולידריות, כמו ארגון והפצת מידע שמושיע על מנת להגן על התושבים וקריאה לתרומות המבטאות הזדהות עם תושבי עיסאוויה. הנושא השני שמשתקף בפוסטים דרך המנהלי העמוד המשתמשים והמשתמשים היא קריאה בנייה וחיזוק סולידריות ותמיכה חיצונית בקרב תושבי עיסאוויה. המנגנון הבולט ביותר עבור העלאת ובניית סולידריות חיצונית עם תושבי שכונת עיסאוויה הוא קריאה לאנשים להשתתף בפעולת הזדהות ומחאה. אני אבטל לקרוא את הציטוט, זה הזמנה להשתתפות בסיור הזדהות, הפגנת הזדהות. מנגנון נוסף לגיוס ובניית סולידריות חיצונית בקרב תושבי עיסאוויה מתייחס להשתתפות בצעדות והפגנות נגד מדיניות הסגר הנאכפת על ידי כוחות המשטרה הישראלים. צעדת כעס בכיוון לכניסה המערבית של השכונה שנסגרה לפני 5 ימים. הפגנת הזדהות שקטה בכניסה הראשית של השכונה בהשתתפות מורים ותלמידים, סטודנטים ומרצים. המטאפורה של קשרי דם חוזרת על עצמה הרבה בקריאות לגיוס לסולידריות. באופן בולט, חלק מהפוסטים שנותחו כאן מתייחסים לעם הפלסטיני מאוזרים שונים כמשפחה, ובכך מדגישים את הזהות הקולקטיבית. הקשר החזק והמחויבות בין העם הפלסטיני, דרך זה הם מתגברים על המחסומים הג'יאופוליטיים. משפחותינו בחיפה בעלות אותו קשר דם והסוגיה האחת והיחידה וקוראות לשחרור שכונתנו עיסאוויה במהלך ההפגנה נגד רצח הבחור חיר חמדאן, בחור פלסטיני אזרח ישראל שנרצח על ידי כוחות המשטרה, מכפר קנה, כפר בגליל. גם זה בא לידי ביטוי, הערכה של הפעולה הזאת. אנחנו איתכם בעזרת השם, כל הכבוד למשפחות כפר קנה ואלוהים יחזק אתכם. אללהו אכבר, אתם חזקים כמו ההרים, הריח לא תזיז אתכם. מנגנון נוסף לבניית סולידריות חיצונית בקרב הפלסטינים בשכונות אחרות בירושלים, וכאן מדובר על בניית סולידריות דו-כיוונית. הזנת חדשות, עדכונים ואזהרות לגבי מה שקורה בשכונות פלסטיניות אחרות, אחד ממנהלי העמוד תיאר את זה כמנגנון חשוב משום שעיסאוויה היא חלק בלתי נפרד משאר השכונות הפלסטיניות בירושלים, וכל השכונות הפלסטיניות סובלות מאותם דברים כמו הדרה ושוליות. משטרת הכיבוש משתגעת, עימותים אלימים ברוב השכונות בירושלים. דיווח על מה שקורה בשכונות אחרות. הציטוטים שהבאתי מראים את הדרכים שבהן הרשת החברתית הזאת הפייסבוק משמשת ככלי ליצירת וחיזוק סולידריות חיצונית של הפלסטינים מאוזרים שונים עם המאבק של תושבי עיסאוויה. המטאפורה של המשפחה וקשרי דם עוררו תחושת שייכות והתגברות על הגבולות הגיאופוליטיים והמרחקים הגיאוגרפיים. לסיכום הדברים, ניתוח העומק האיכותני התמטי של 79 פוסטים על 256 תגובותיהם בתוך מסגרת הזמן של הסגר מלמד אותנו על מנגנוני השימוש באמצעי המדיה החברתיים של קבוצת מיעוט שולית, בניית סולידריות פנימית וחיצונית וגישור על הבידוד הג'יופוליטי אותם חווים הפלסטינים בירושלים. שני המנגנונים האלו שזורים זה בזה ואף נשענים זה על זה. הסולידריות הפנימית מסיבה את תשומת ליבם של האנשים שנמצאים מחוץ לשכונה שגורמת להם להזדהות עם תושבי השכונה ולהיאבק בשבילם. זה יכול להוביל לפעולות פוליטית קולקטיבית לא מקוונת, ובכך לטשטש את הגבולות בין תושבי שכונת עיסאוויה לבין שאר הפלסטינים במקומות אחרים, דרך עמוד הפייסבוק קריית אל-עיסאוויה ומחוץ לו. ממצאי המחקר מצטרפים לשורה של מחקרים אחרים כמו אלו של קסטלס, בנט וטנטאווי, העוסקים ביכולות האפשריות של המדיה החברתית וטכנולוגיות חדשות לשמש כלים ומשאבים לגיוס סולידריות, ארגון ויישום של מחאות ופעולות קולקטיביות. הארגון והגיוס בזירה המקוונת מספקים במידה מסוימת תחושה של מקום וקהילה ואף מאפשרים חידוד של הזהות הקולקטיבית. במקרה שלנו, זהות ירושלמית פלסטינית של קבוצה בעלת שוליות כפולה, מוחלשת מבחינה כלכלית וחברתית ומנותקת ויזית ממוקדי הכוח והשלטון הפלסטינים, אשר נמצאים בגדה המערבית וסובלת מהיעדר אפשרויות ביטוח כלשהן. למרות הבידוד הג'יופוליטי הזה, תושבי שכונת עיסאוויה הכלואים מדגישים באמצעות המדיה החברתיים
החברתית את השתייכותם לעם הפלסטיני או המשפחה הפלסטינית, ובכך מגייסים ויוצרים לעצמם תחושת סולידריות והזדהות לאומית רחבה. גם אם מדומיינת. כמו שיקולי תיארה את זה, התפתחות הטכנולוגיות שכבשה את העולם והפכה אותו לכפר גלובלי ללא גבולות, נותנת לאנשים את התחושה כי הם גרים יחד באותו שטח. בהקשר זה, אורג אומרת שאמצעי המדיה החברתיים מאפשרים גיבוש זהות והתגברות על המחסומים הגיאופוליטיים והמרחקים הפיזיים. יתר על כן, מנגנוני המדיה החברתיים מספקים במידה מסוימת תחליף או אלטרנטיבה להיעדר המוסדות הרשמיים שאינם קיימים בשכונת העסאוויה. כך, המדיה החברתיים מאפשרת לקהילה או לחברה האזרחית פלטפורמה להתארגנות ולשימור קשרי הקהילה וגיבוש זהות, הן בעתות סגר והן בשגרה. תרומתו של המחקר היא בכך שבהמשך למחקרים אחרים ותיאוריות קיימות, ניתן לראות כיצד המדיה החברתית במצבים פוליטיים מסוימים מהווה פלטפורמה משמעותית לגיוס סולידריות, הפצת מידע וכלי להנאה. עצמתו של העמוד באה לידי ביטוי בכך שהוא הפך למעיין זירה מקוונת לביטויי זהות לאומית וקהילתית, מילולית וויזואלית, ובכך מאפשר לקהילה אשר מוגבלת ביכולתה לבטא זהויות אלו בצורה לא מקוונת. אך עם הכל, כל עוד המצב לא ישתנה ברמה המבנית של האסימטריה בכוח, היכולת של הסולידריות להניע דברים היא מוגבלת. המטרה המרכזית של המחקר היא בעצם לבדוק איך תפיסות סטריאוטיפיות ואיך הסוגיה של מגדר משפיעות, קשורות לעמדות ולתפיסות בתוך הסכסוך הישראלי-פלסטיני, וניסיון להציע להסתכל על זה בצורה קצת יותר, או בצורה נוספת ומורכבת מעבר למה שהסתכלו עד היום. הבסיס התיאורטי שאני עבר עליו ממש בקצרה, יש את השערת הנשי והשלום, שהיא השערה מאוד מוכרת בעיקר בתחום של יחב"ל ויישוב סכסוכים, שבו מדברים על זה שנשים אמורות להיות שוחרות שלום יותר מגברים, אבל מה כאשר בודקים את ההבדלים מגברים לנשים לא מוצאים ממש הבדל, יש על זה הרבה מאוד מחקרים, חלקם מוצגים פה, ולמעשה בין השאר כנראה בגלל שהן ממצאים משמעותיים, המחקרים האלה לא הולכים, לא רבים. ההצעה שלי והמחשבה פה, בעצם ההצעה בדוקטורט, היא לעבור מאותה תפיסה של נשים ושלום, של יהיה הבדלים בין גברים לנשים, לתפיסה של נשיות, תפיסות ודימויים של נשיות ושלום. שהכוונה בזה, וזה בעצם אני אפרט במהלך הדברים, הכוונה בתפיסות ודימויים, נכון, יש הרבה מאוד דרכים לבדוק אותם, ו... המחקר הזה מציג דרך אחת שבה אנחנו מנסים לבחון איך תפיסות ודימויים של הפלסטינים בצורה מגדרית, תפיסות ודימויים של הפלסטינים כנשיים במקרה הזה, ותכף נרחיב על זה קצת יותר, קשורות לעמדות, לעמדות שמובעות על ידי אותם אנשים כלפי הסכסוך, לעמדות שלהם בסכסוך. הבסיס לזה בא מתוך תחום עניין מחקרי נוסף שאני עוסק בו, שזה התיאוריה הקווירית, שבה ברמה מאוד מאוד שטחית ופשטנית, כמה מהביקורות על הסוגיה, על היחס, האופן שמתייחסים בו למגדר באופן כללי היום, ובטח אפשר לומר את זה באופן ברור לגבי מחקרים כמותניים, היחס למגדר הוא כגברים נשים, ומה ההבדל בין גברים לנשים, ולא משהו שמעבר לזה. אחת הנקודות שמבקרות את אותה סוגיה ושלקחתי אותם לתוך המחקר הזה, הם קודם כל, בוא ננסה להסתכל על ההבניות ולא על בעצם מה שקוראים לו מגדר, שהוא בעצם לרוב סוג של מין, אם אנחנו מסתכלים עליו באמת לעומק, או איכשהו מרפרר אליו, שהוא בינארי עדיין, שהוא לא מתייחס בצורה מורכבת יותר. מעבר לרמה הזאת, בתיאוריה בתחום התקשורת והתקשורת הפוליטית בפרט, יש התייחסות לעלייה מאוד משמעותית בייחוס של דימויים ותכונות אישויותיות לקבוצות פוליטיות, למדינות, כל מיני תפיסות סטריאוטיפיות שמקשרים לאנשים, וספציפית סטריאוטיפים מגדריים, יש לא מעט מחקרים שמראים בסכסוכים שונים ברחבי העולם, וגם אצלנו שיש ייחוס של סטריאוטיפים מגדריים לפלסטינים בצורה כזו או אחרת. למשל, שרה אהרוני בדוקטורט שלה מראה שיוסי ביילין
היא מראה הרבה דוגמאות, אחת הדוגמאות הבולטות, יוסי ביילין בספר הזיכרונות שלו למסכם אוסלו, כותב, זה ציטוט פחות או יותר מדויק, כי אני אומר אותו מהרות, שהסיבה שההסכם בין אהוד ברק לבין יאסר ערפאת לא צלח כל ההסכם בשנת 2000 היה בגלל שיאסר ערפאת סירב להיות העזר כנגדו שישלים את חסרונותיו של ערפאת. על מנת לבנות את זה התבססנו על סולם תפיסה עצמית מגדרית שכבר קיים של סנדרה בן, שמאפשר בעצם לבדוק נשיות וגבריות בנפרד בסולמות נפרדים, ויש כבר מחקר קודם שהתפרסם שבו בדקנו את התמיכה של, את הקשר בין תמיכה של יהודים ישראלים בפשרה לבין אותן תפיסות סטריאוטיפיות מגדריות. שהמחקר שאני אציג פה בוחן את הקשר בין ייחוס תכונות סטריאוטיפיות, אותן תכונות סטריאוטיפיות מגדריות שתכף נראה אותן, לבין תמיכה בהפרה של, או שמירה של זכויות אדם של הפלסטינים. זה מבוסס על סקר דעת קהל של מדגם מייצג של אוכלוסיית ישראל שבוצע ביוני 2014, ובדצמבר 2015 הממצאים היו מאוד דומים, לא הבדלים משמעותיים. המדדים שבעצם השתמשנו בהם זה המדד שדיברתי עליו של תפיסת הפלסטינים כבעלי תכונות סטריאוטיפיות נשיות, שכולל בתוכו 8 תכונות שמבוססות על מחקרים שמצאו אותם באופן כללי בחברה וספציפית בחברה הישראלית ככאלו שמיוחסות לפלסטינים וככאלו שמיוחסות באופן כללי ומשתמשים בהם בחברה. מדד של תמיכה בהפרה של זכויות אדם בסיסיות של הפלסטינים שמבוסס על מחקר קודם של פרופסור מאוזי מקאולי. 3 שאלות לגבי שבעצם יצרו מדד של תפיסות איום שמתחבר אולי לפחד, תחושת הפחד, איך אנחנו, עד כמה אנחנו חוששים מהפלסטינים, ומשתנים דמוגרפיים שמקובלים בעצם בספרות לגבי זה. אז קצת לפני שאני אכנס לתוך הנתונים בעצם והבדיקה של, של כל המשתנים, תקל רגע קצת על התיאור, סטטיסטיקה תיאורית ככה, של האחוז שהשיבו על אותם שאלות. אז זה בעצם היו השאלות, האם אתה תומך ב, או תומך או מתנגד, או מתי מותר או אסור, לענות פלסטינים, לעקוף עוצר באמצעות ירי, וכך הלאה עד מעצר מנהלי. עכשיו אפשר לראות שבקרב כלל הציבור, כאלו שאמרו שאסור אף פעם, לא עולים משמעותית מעל 20%, שזה בעינויים וירי של אש חיה, וקצת הריסת בתים שקרוב לזה, השאר נמצאים מתחת ל-10%. אלו שאומרים שמותר במקרים רבים, גם אפשר לראות שהאחוזים הם לא קטנים, אבל באופן, מסתכלים על זה, בעצם אלה שאמרו שמותר מתישהו באיזושהי אופציה לעשות כל אחד להפר את הזכויות של הפלסטינים בצורה כזאת, הם באזור ה-80 פלוס אחוז ברוב המקרים. כאשר בודקים את זה ומסתכלים בין ימנים ושמאלנים, הימנים מוצגים בכחול, השמאלנים באדום, ואפשר לראות שגם פה אפשר לראות את האחוז של אלו שאמרו שמותר להפר במקרים רבים מאוד את אותם בעצם זכויות. אז אפשר לראות שהימנים בעצם בין 25 ל-40 אחוז מהם אומרים שמותר להפר במקרים רבים מאוד, והשמאלנים יש עדיין אחוז ניכר, אני אגיד שבשביל שמאלנים שיגידו שהם 5% יגידו שמותר מעצר מנהלי וכך הלאה, זה אחוזים יחסית גבוהים. אז זה אלה שמותר להפר במקרים רבים מאוד, היה להם עוד 2 אופציות. אלו שאמרו שאסור להפר, אז שוב, השמאל באדום והימין בכחול, אז זה לא שזה מפתיע ההבדלים ביניהם, אבל מה שאותי לפחות הפתיע זה שפחות מ-50% מהשמאלנים מתנגדים ואומרים שאסור להפר בשום מקרה את הזכויות האלה, וגם זה במקרה של הריסת בתים ועקיפת עוצר באמצעות ירי, זה יחסית גבוה, כנראה גם עינויים, אבל בשאר המקרים זה אפילו יורד עוד הרבה. לגבי הימין לא צריך, זה לא מה שמפתיע פה. נעבור לבדיקה בעצם של ההשערות, מה שדיברתי, המחקר רוצה לבדוק, בעצם במאמר הזה אנחנו מנסים לבדוק את הקשר בין אותם עמדות, בין התפיסה של הפלסטינים כבעלי תכונות סטריאוטיפיות מגדריות, לבין אותה תמיכה בהפרה של הזכויות שציינתי פה. אז ההשערה הראשונה הייתה שככל שנתפוס את הפלסטינים כבעלי יותר, כלומר גבוה יותר על הסקאלה של
סטריאוטיפים נשיים, ככה נתמוך פחות בהפרת הזכויות שלהם, וככל שנתפוס אותם כמאיימים יותר, כמפחידים יותר, ככה אנחנו נתמוך יותר בהפרת הזכויות שלהם. וזאת טבלת רגרסיה שמציגה בעצם את הבדיקה של ההשערות האלה ואת האישוש שלהם, כשאפשר לראות במודל הראשון בעצם את שככל שאנשים תופסים את הפלסטינים כיותר נשיים, ככה הם תומכים פחות בהפרה של הזכויות אדם שלהם, בגלל זה המינוס, וככל שהם תופסים אותם כיותר מאיימים, ככה הם תומכים יותר בהפרה של הזכויות שלהם. שתי המודלים הנוספים מאפשרים לראות את זה, גם לראות שההבדלים נשארים גם אחרי שאנחנו בודקים את ההבדלים בין ימין ושמאל, וגם שאנחנו בודקים את ההבדלים בין גברים לנשים, או לפי רמת השכלה, או לפי מצב סוציו-אקונומי, שזה משתנים שאנחנו יודעים שהם מאוד משמעותיים בחברה הישראלית. ההשערה השלישית שלנו במחקר הזה הייתה שהתפיסה הזאת, בעצם הקשר הזה שאנחנו מוצאים בין תפיסה של הפלסטינים כבעלי אותם תכונות סטריאוטיפיות מגדריות, והקשר בינו לבין התמיכה בהפרה של זכויות אדם שלהם, יהיה מטווח, יעבור דרך התמיכה בעצם, התפיסה של הפלסטינים כמאיימים. בעצם הסיבה שמי שתופס את הפלסטינים כיותר נשיים תומך פחות בהפרת זכויות שלהם, זה בגלל שהוא תופס אותם כפחות מאיימים. כי אם הם יותר רכים, עדינים, יותר נשיים, אז יש לנו פחות, יש לי פחות מה לפחד מהם, ולכן אני אתמוך פחות בהפרה של הזכויות אדם. ובעצם כשבודקים את הקשר הרגיל בין בעצם תפיסות סטריאוטיפיות מגדריות לתמיכה בהפרה של זכויות אדם, אז אפשר לראות שזה מסביר בערך 30% מתוך השונות, אבל כשבודקים ומכניסים לתוך זה באמצעות מודל מתווך, מכניסים כמשתנה מתווך את האיום שאפשר לראות בהם, בעצם מה שאנחנו יכולים לראות בקשר שבין ה-X ל-Y, הקשר יורד והופך להיות, הוא בעצם מדבר רק על 15%, כלומר בערך חצי מהקשר שאנחנו רואים בין תפיסת הפלסטינים כבעלי תכונות ייחוס לפלסטינים, תכונות סטריאוטיפיות מגדריות, לבין תמיכה בהפרה של זכויות האדם הבסיסיות שלהם, מטווח דרך זה שזה מפחית את תחושת האיום שלנו. ככה שכמה, לסיכום כמה נקודות, ואז אני אראה איזה כמה דוגמאות למי שרוצה ככה לראות את הרלוונטיות של זה ואיך זה מופיע בחברה, ואני אקשר את זה קצת למעגל גדול יותר. אז בעצם ההשערות הוששו, אוקיי, אז ההשערות בעצם הוששו, אפשר לראות באמת שיש את הקשר בין תפיסות סטריאוטיפיות מגדריות לבין תמיכה בהפרה של זכויות אדם של הפלסטינים, ושזה מתווך על ידי התפיסות איום. התפיסה של הפלסטינים כתכונות סטריאוטיפיות מגדריות בעצם מתבררת כאיזשהו משהו שצריך לבדוק, שלדעתנו לא בדקו מספיק, לא הסתכלו עליו מספיק. ההסתכלות על מגדר במחקר היום נעשית כגברים נשים ופחות כהבניות המגדריות והמשמעות שלהם, וכשמסתכלים לעומק על מחקרים שבהם מוצאים את המשמעות של מגדר בתוך הסכסוך הזה, הרבה פעמים הולך לתוך אותו מקום של תפיסות, של הבניות, ללא קשר עם איזה איברים נולדתי או עם איזה לבוש אני מסתובב או תחת איזה שם אני מסתובב, ככה שחשוב לבחון את הסוגיות האלה בצורה משמעותית יותר. אפשר לומר שבמידה מסוימת התפיסה של הפלסטינים כנשיים יוצר איזשהו תהליך של רה-הומניזציה, בעצם ההפיכה שלהם לנשיים מאפשרת לנו בעצם להתייחס אליהם כיותר אנושיים. אני חושב שאנחנו חושבים שנכון לחקור את זה גם בסכסוכים אחרים, גם בקונפליקטים אחרים בתוך החברה, וגם לגבי סוגיות נוספות שיאפשרו לראות את זה. ורק כדי לראות את התמונה הרחבה, כי זה אומנם, אנחנו מסתכלים פה רק על מחקר אחד, סקר אחד, שנמצא גם בסקר אחר, אבל עדיין, בעצם התמונה הגדולה היא איך אנשים, ומאיפה אנשים יונקים את אותם תפיסות סטריאוטיפיות. אז בגדול, נגיד מהחברה והתרבות, אני אראה פה שתי דוגמאות לאיך הסטריאוטיפים האלה באים לידי ביטוי, אחד בתקשורת ואחד בקמפיין של ארגון מאוד נחמד שאנחנו מכירים מהקמפוס. אז זה היה בישראל היום, קריקטורה, לפני התחלת הסבב האחרון של
קוראים לזה מסע ומתן נראה לי, לא יודע אם אפשר לקרוא לזה ממש ככה, בין ישראל והפלסטינים, שבו בעצם אפשר לראות פה את הייצוג, שזה אחד המקרים הנדירים שבהם לא רואים מיהו הגבר ומיהו האישה, כן? יש איזה קיום, אפשר ללכת פה הרבה, אבל התפיסות המגדריות, הייחוס של ישראל והפלסטינים כגברים ונשים, כאיזשהו זוג, אני לא נותן לקריקטוריסט של ישראל היום את הקרדיט שהוא לא התכוון ליחסים כאלה, אלא ליחסים חד מינים. אבל כנה לגבי השטחן, התפקיד של ארצות הברית, הייחוס לזה כיום אהבה וכך הלאה. הדוגמה השנייה היא מקמפיין שבטח הרוב פה, אם לא כולם מכירים, של אם תרצו, וזה בהקשר של זכויות אדם ספציפית, שמה שדיברתי פה במחקר, בגלל זה גם הבאתי את התמונה הזאת. אז יש פה את זה הקמפיין שלהם נגד ארגוני זכויות אדם, שבו הם מתייחסים לקרן החדשה בצלם ויש דין, ככאלו שמסרסות את צהל באמצעות בסיוע של האיחוד האירופי. יש פה עוד הרבה ביטויים, אבל עצם השימוש במושג סירוס והמקום הזה וההתייחסות, שלא לדבר על כל הסמלים הפעלים שמסתובבים מסביב, והקשר בינם לבין אותם עמדות, נמצא פה בצורה ברורה. זאת החברה, אוקיי? עכשיו זה פחות מסודר החברה, זה מין חבל כזה, והוא פחות מסודר, אז זה קצת ברדק, אבל אף פעם אין גד שמשחק מבחוץ. זה ברור. עכשיו, ובכל אופן יש כן primary elements, שכשבודקים אותם מקרוב, מצטמצם לדבר כזה, כן? מין חתיכה, bundle של fibers, של סיבים. זה יכול להיות למשל חתיכה של כותנה, כן? או גזם של כבש, כן? מה שחותכים מהכבש. אז הנה הוא. אבל מה עושים איתו? צריך לסרקו. ואז כשמסרקים אותו, מה שנשאר זה הדבר הזה. סיבים מאוד קצרים. מאוד מאוד קצרים, כל אחד בנפרד. והדבר המעניין, שאחר כך כדי לייצר את התוצר, מישהו צריך ללפף אותם ביחד. אז הוא יכול לעשות את זה בשיטה כזאת, או בשיטות עתיקות יותר, או חדשות יותר כאלו, אוקיי? ולאחר שעושים את כל זה, הנה אני נותן לכם שוב את החברה. אבל כשתחשבו על חברה, כל חברה, אם זה בית ספרי או אוניברסיטאי או חברה של בית חולים או חברה של מדינה, אל תשכחו את הסיבים. ועל כן אני רוצה להציג עבורכם עכשיו את הקונספטואליזציה, אני לא אקרא אותה, היא ארוכה ומורכבת, של מה שראיתם. זה אומר שחברה זה חוט ארוך שאין לו חוט מתמשך בתוכו, כיוון שהוא סיבים קצרים שמישהו צריך לעבוד כדי לתרזק ביחד. והנה הסיבים של המחקר שלי. הסיבים של המחקר שלי הם רבים ואי אפשר לחסות את כולם. זה כולל למשל הורים, כן? זה כולל מורים ותלמידים, וזה כולל את החוקים הנפלאים של מדינת ישראל שהופכים אותה למדינה יהודית ודמוקרטית, וזה מכסה את שר החינוך, סליחה, את משרד החינוך, וכמובן הסכסוך שהתברכנו בו, וכמובן התרומה העצומה של המדע שנותן לנו אין ספור labels, תוויות כדי לקרוא לדברים, כן, בשמות, כמו למשל ערבי ויהודי, כן, גבר ואישה, למרות שכולנו קראנו הרבה זמן את המכתב של הרומאים, כן, הוזכר בויארים קודם, בויארים עושה את המלאך הזה, אבל לא חשוב. יש לנו אחר כך החוקרים שעושים צרות בדרך, תלוי במתודולוגיות שהם מאמצים, אבל הם יודעים את הכל. יש אידיאולוגיות ויש כל מיני משאבים אחרים. אז אני לא יכול לעבור על כולם, למרות שיש המון מה להגיד על כולם. לא שזה חשוב מה שיש להגיד, אבל פשוט מה שאני אספיק, אני אספיק. אז כבר סיפרתי לכם שחקרתי אותם במשך 12 שנים, או 13-14 שנים עם הבוגרים, ואתם יודעים, כיוון שיפעת יושבת איתנו, שיש המון דפוסים שונים של גישה, כן, למפגש בין קבוצות,
וכל מה שאני אגיד כאן זה שבבתי ספר שאותם אני חקרתי, הגישה המאומצת זאת גישה מאוד מעניינת, כיוון שהיא רוצה גם לתרזק את הזהות האישית של הפרט, כן, של הקבוצה אליה הפרט משתייך, ואפלא ופלא גם רוצים לתרזק קרבה בין הקבוצות. עכשיו, הגישה הזאת, שזאת גישה שמאפיינת את כל הליברלים המגנים בחירוף נפש, ברוח רב תרבותית נאורה, כן, את הרצון לקיים קבוצות נפרדות, ירצו או לא ירצו, כן, היא גם נחה על בתי הספר, ובסופו של דבר, כיוון שהאנשים המעורבים בבתי הספר האלו הם אנשים פשוט נפלאים, למרות האידיאולוגיות הללו הם מרזיקים להתקיים די בהצלחה. אז הנה הוכחה שאפשר להתגבר על שטויות. עכשיו, אני אספר לכם כמה ממצאים בקשר לדו-לשוניות, שום דבר לא יפתיע. היהודים לא לומדים הרבה ערבית, והערבים לומדים הרבה עברית. אני חושב שבורדיה מתמצת את הממצא הזה בצורה הטובה ביותר. הסיבה היא מאוד פשוטה, בישראל אין שוק לערבית, ולא משנה מי מדבר אותה, עם ערבים או יהודים, כיוון שאנחנו שוויונים הליברליים. עכשיו, הדבר הזה הוא חשוב שלא נשכח, מה שנורא מעניין, שלמרות הרצון של הליברלים להעניק למיעוט את שפתה ואת תרבותה, ההורים הפלסטינים מאושרים שהילדים יודעים עברית בצורה טובה, כיוון שאז הם לא יסבלו באוניברסיטאות כמו שהם סבלו. ודבר לא פחות מעניין, שזה בא על חשבון האובדן של ערבית מסוימת של הקבוצה הפלסטינית הישראלית, והדבר לא מטריד אותם יתר על המידה, כיוון שהם יודעים יותר טוב מאיתנו שהתופעה הזאת לא שייכת לישראל ולדיכוי של הקונפליקט, שהוא אכן דיכוי, אלא שהיא תופעה רווחת בכל מדינות ערב, שיש להם צרות כל הזמן עם שפה ששומרת על דיגלוסיה שקשה לתרזק, למרות מאמצים אינסופיים שנעשים כדי למצוא פתרונות. אז הנה על השפה. מספר מילים על מה שקורה כשעוסקים בסוגיות תרבותיות וסוגיות לאומיות. שוב, שום דבר לא מפתיע. הגישה הליברלית שרוצה להעניק הכרה לתרבות של כל הקבוצות, מצליחה לעשות את זה יפה מאוד, ובדרך כלל בלי צרות. ואז אם לומדים, אני יודע, על עיד אל פיטר, או על קריסמס, או על חנוכה, הדברים מסתדרים לא רע, למרות שיש לי מאמר קטן שנכתב ממש כשהנגלה השנייה של בתי ספר דו-לשונים התחילה ב-98, לאחר שנביא שלום, שהוא הראשון, פתח בראשית שנות ה-80, שמה דווקא החיים ביחד של שלושת הסוגיות, נושאים התרבותיים הללו, מתאפשר בגלל דילול מסוים של דברים ששייכים אל תוך הקונטקסט של עיד אל פיטר או חנוכה או קריסמס, אבל האידיאולוגיה הופך אותם למסוכנים מדי, ואז בשנים הראשונות למשל ישו לא היה קיים בקריסמס, שזה מן הסתם מעניין. עכשיו, כשנוגעים בסוגיות לאומיות, הדבר לא צריך להפתיע שוב, כיוון שיש לנו ברוך השם משרד חינוך שהוא תמיד כן היה ליברל, ובדרך כלל עודד את ההכרה של הנרטיבים ההיסטוריים של כל הקבוצות, כל הקבוצות, כולל האתיופים של אתמול בלילה, וזה אנחנו באמת אוניברסליים, כן? אז, אבל בתי הספר הללו משום מה מצליחים, למרות האיסורים והעבירות על החוק וכך הלאה, הם בסופו של דבר להציג מול הילדים, כן, את שתי הנרטיבות באופן כזה, שלא להפתעתי לפחות, לילדים אין שום בעיה עם זה, ולמבוגרים יש תמיד מתח. שזה מעניין, נכון? שהילדים מסתדרים עם זה במקום ש... אבל המבוגרים... אוקיי, אז הנה ממצאים. ממצאים בקשר להורים, ההורים מרתקים, ההורים
תאמינו לי או לא, הם יותר מאשר פלסטינאים ישראלים או יהודים ישראלים. הדבר הזה באמת מפתיע, בעיקר את הסוציולוגים, אבל אנשים מסוגלים להיות יותר מזה, וכאן דווקא מתברר שההורים כאן הם בעיקר אותה תווית שהעלימו מהסוציולוגיה והפסיכולוגיה המודרנית, או שהפסיכולוגיה העלימה מכולנו, וזה הקלאס. הרי ההורים ששולחים את הילדים לבתי ספר אלו הם לא כל ההורים, הם שייכים לאותו סוג הורים ששולחים ילדים לאנתרופוסופי או לדמוקרטי. זאת אומרת, זה ילדים שמסוגלים לחסות מה שמשרד החינוך לא מכסה, כיוון שמשרד החינוך מכסה את כל בתי הספר הדולומים באותו תקציב כמו כל בית ספר אחר. אוקיי? ששווה לו במעמד, כיוון שנווה שלום משנה את מעמדו מדי. עכשיו, שלוש דקות, אין בעיה, אל תגידי סטופ צבי, בקרמן סטופס. עכשיו, אז ההורים הם בעיקר, אפשר להבין אותם בעיקר כמעמד סוציו-אקונומי, יש לזה כוח הסברי הרבה יותר גדול, כן, מפלסטינאי ויהודי, למרות שיש הבדלים מסוימים, לפלסטינאים אנחנו לא נותנים אופציות חינוכיות טובות בדרך כלל, אנחנו עושים את זה בהקפדה ובהצלחה לא קטנה, ועל כן הם תמיד מחפשים, כן, הזדמנויות לחינוך טוב יותר, ובתי הספר הדו-לשונים מציעים חינוך טוב יותר. מבחינת היהודים זה ניסיון ליברלי נוסף לאפשר לילדים להתנסות במה שההורים לא היו מוכנים להתנסות, שזה תמיד מוסיף ליוקרה של ההורים. צריך לגבור, כיוון שצריך. אני אגיד לכם מילה אחרונה על הילדים, כיוון שהם המעניינים ביותר. תראו, על ילדים הם פשוט פנינים, והמורים, כן? המורים קודם כל משתנים המון, כיוון שמבחינתם בית ספר זה דבר רציני, זה מקום הפרנסה. אוקיי? ושמעתי דברים נפלאים ומעניינים, כאלו שהוציאו אותי מהחשיבה שמדובר על יהודים ופלסטינאים, ואפשרו לי לחשוב במושגים של מזרח מערב, מודרנה ומסורת. בין היתר, כשאני שומע מאנשים מסוימים של מורות פלסטיניות שמדברות על הלמידה עצומה שהתרחשה בהן מבחינת מעמדם כאישה, מבחינת יחסים משפחתיים, אוקיי? זה מבחינת מבחינת הילדים, הדבר המעניין זה שעשיתי איזה ניסיון של בחר מאוד קשה, הילדים משתנים כל הזמן, אבל ניסיתי בין 98 ל-2013 לראיין מדי 3 שנים קבוצה דומה של ילדים, ופעמיים גם ילדים שלומדים בבתי ספר החד לשונים, עברית או ערבית. ואני חושב שהדבר המעניין ביותר זה שהילדים בבתי ספר הדו לשונים גדלים עם מורכבות. כן, עם מורכבות, יש להם תובנות עומק מורכבות על המציאות שבה הם חיים, אוקיי? ומהבחינה הזאת אני חושב שבתי ספר האלו, למרות כל הקשיים ולמרות שאין לי אהדה או רצון לתמוך בבתי ספר של עשירים, במקרה הזה זה סוג הדברים שבמציאות הישראלית כדאי, כן, שיהיו קיימים כקול שחשוב לשמוע אותו. אספר סיפור אחרון, יוצא ספר נוסף עכשיו שמרכז את המחקרים, ויש לי מסע ומתן עם המו"ל האם יאפשרו לי להכניס משפט קטן מתחת לכותרת הבומבסטית שהם החליטו לתת לה, והמשפט, אני אספר לכם מהו, המשפט שאני רוצה להוסיף זה מה קורה לילדים כשמבוגרים מוציאים פתרונות לבעיות שאין להם. יש לי שתי שאלות, אחת לאסמהן, האם את מוצאת שהמחקר שעשית הוא טיפוסי רק למזרח ירושלים ולאוכלוסייה מוחלשת כמו באסוויה, או שזה יכול בעצם לקרות בכל אוכלוסייה מוחלשת לאור התפתחות הטכנולוגיה והאינטרנט? והשאלה השנייה לדוקטור בקרמן לעניין בתי הספר הדו-לשוניים, אם הם היו ציבוריים ולא מסובסדים על ידי פרטים, היית תומך בהם או שהיית ממשיך בגישה הסרקסטית? צינית וכולי. אוקיי, התשובה שלי שהיא לא דווקא,
נעשו עוד מחקרים אחרים במקומות אחרים בעולם, על האביב הערבי, לא חסר מחקרים שנעשו, ואני חושב מה שמייחד את הסאוויה, את השכונה שאני חוקרת אותה, זה שהקהילה נמצאת תחת שלטון של קהילה אחרת. יכול להיות שנעשו מחקרים במקומות אחרים כמו מצרים וטונס, אבל שם אולי היה מדובר על השלטון מהמדינה עצמה, שלטון שהוא לא דמוקרטי או פחות דמוקרטי, וכאן אני מדברת על קהילה שנמצאת תחת שלטון אחר, אז לאו דווקא. טוב, אז לשאלה שלך אורי, קודם כל נכון, אתה צודק, דיברתי על זכויות אדם וזכויות אדם זה לא שלום, אבל ברמה הבסיסית, בוא נגיד לפני שאנחנו מדברים על שלום, בוא כדאי שנדבר על עוד כמה דברים שנמצאים פה ונמצאים לפניו. המחקר שציינתי ממש בקצרה, במחקר הקודם שציינתי במבוא, הוא מחקר שבודק באמת תמיכה בפשרה, בקשר בין תמיכה בפשרה לבין אותם עמדות, זה מחקר בעצם שבא להגיד, אוקיי, ראינו שיש קשר בין תמיכה בפשרה לבין תפיסה של לבין אותה תפיסה של הפלסטינים כבעלי תכונות סטריאוטיפיות, אבל בוא נבדוק את זה לגבי עמדות נוספות, האם זה רלוונטי לעמדה מסוימת או שזה רלוונטי לעוד עמדות, ואני חושב שיש עוד סוגיות שכדאי לבדוק בהן בגלל שזה מאוד חדש. חשוב להבין שהסוגיה הזאת של, כאילו אנחנו קוראים לזה בשם הגדול של הפרה של זכויות אדם, אבל זה זכויות אדם בסיסיות וזה ברמה של זכות לחיים, זכות לתנועה, זה בעצם דברים שבלי בעצם לאפשר אותם אי אפשר בכלל, לדעתי לפחות, ואני מניח שהרוב פה לפחות יסכימו, אי אפשר אפילו לשבת לדבר, קודם צריך לפתור אותם בשביל להתחיל בכלל, אתה יודע שפלסטינים יוכלו לעבור מכפר אחד לשני בגדה, זה נראה לי יותר בסיסי, זה בסיסי לפני שאנחנו מדברים על בכלל בוא נתחיל לדבר. אז זה איזושהי סוגיה בתוך הדבר, מקווה שאני אגיד. מבחינת, אני מופתע קצת על השאלה שלך, כיוון שחשבתי שאני ברור, אני סרקסטי אבל אני תומך בבתי הספר, ואפילו ציינתי שלמרות שיש לי, אין לי עניין לתמוך בדרך כלל ביוזמות של השירים, כיוון שהם ממילא הסתדרו, במקרה הזה אני חושב שהם מבטאים קול, כן, ודוגמה שחשובה שתהיה בנוף של מדינת ישראל במצב הנוכחי. אז פשוט להבהיר את זה, כן, אני, וחוץ מזה אני באמת חושב שהם מסוגלים לעשות עבודה מאוד מאוד טובה בתחומים שאחרים לא. מבחינת פרסום אני לא, אני באמת לא יודע, אני מניח שיש להם יחסנות טובה ועצמה ליברלית המסורתית שזקוקה למשהו שיעבוד, לא חשוב איך, אבל העיקר שיעבוד. אני חושב שהחיבור הזה הופך אותם לסקסי, וכדרך אגב זה נורא מעניין לראות איך שגם נניח פוליטיקה ימנית מנצלת את עצם הקיום של בתי ספר האלו לטובה, זאת אומרת, טוב, כולנו משרתים כל מיני אדונים, כיוון שכולנו סך הכל סיב קטן בין סיבים שונים שמייצר חוט, זה בדיוק הפואנט. מבחינת מחירים, אגיד לך את האמת, תראי, אני ראיתי ילדים ששילמו מחיר לפני הרבה שנים, זה היה בעיקר אלו שלא היו ברורים בזהותם. אם את אפילו בביוגרפיה שלך יש משהו שלא מאפשר להבהיר במדויק לאן את שייכת, יכול להיות שתהיה בצרות. מחיר אחר, אני לא יודע, כיוון שהמחיר נקבע בדרך כלל על פי העמדה האידיאולוגית. זאת אומרת, אפשר היה לטעון שלאבד קצת מהשפה הערבית זה בעיה, זה מחיר. אפשר לטעון שלא, כיוון שממתי שפה זה משהו רציני, כן? זאת אומרת שמדינת הלאום משתמש בזה כחלופה לכנסייה, זאת בעיה אחרת, אבל לא הכרחי. לא, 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 לא.